שעה בריאה עם דוקטור אבי יעקובוביץ'. רדיו קולי ישראל, אתם בשעה בריאה, והיום מאזינים יקרים, אנו במפגש השמיני מתוך 14 מפגשים במסע הרפואי והבריאותי שלנו כאן בשעה בריאה. וזאת עם מיטב המומחים מהמרכז הרפואי שערי צדק. לכן אני שמח לארח היום באולפן איש יקר עם לב גדול, דוקטור ירון אלמגור, מנהל האגף לקרדיולוגיה התערבותית במרכז הרפואי שערי צדק. צהריים טובים, דוקטור אלמגור. צהריים טובים גם לך. ראשית, תודה שבאת לביקור בתוכניתי שעה בריאה. בשמחה רבה. הולך להיות מעניין. היום נעסוק בצנתורים, תיקון מסתמים וחידושים בתחום הקרדיולוגיה, ועוד הרבה מאוד נושאים ככל שיאפשר לנו הזמן. גם אתם המאזינים מוזמנים לטלפן לאולפן ולשאול את שאלותיכם ולפתור את בעיותיכם בעזרת המומחה באולפן. מספר הטלפון באולפן 072-322-9494, 072-322-9494. איתי בצוות ההפקה, טכנאי שידור המאסטר נריה וייס, מפיקה ראשית אורני תור. יוצאים לדרך החשית דבר המפרסם. שעה בריאה עם דוקטור אבי יעקובוביץ'. רדיו קולי ישראל, אתם בשעה בריאה, והיום מאזינים יקרים, אנו במפגש השמיני מתוך 14 מפגשים במסע הרפואי והבריאותי שלנו כאן בשעה בריאה, וזאת עם מיטב המומחים מהמרכז הרפואי שערי צדק. היום נעסוק בצנתורים, תיקון מסתמים וחידושים בתחום הקרדיולוגיה, ועוד הרבה מאוד נושאים ככל שיאפשר לנו הזמן. גם אתם המאזינים מוזמנים לטלפן לאולפן ולשאול את שאלותיכם ולפתור את בעיותיכם בעזרת המומחה באולפן. מספר הטלפון 072-322-9494, 072-322-9494. ואני אומר צהריים טובים לדוקטור ירון אלמגור, מנהל האגף לקרדיולוגיה התערבותית במרכז הרפואי שערי צדק. מה שלומך? בסדר, גמור. נעשה סדר, אנחנו מדברים על אגף, זה אומר שגם יש שתי מחלקות, בוא ספר לנו, ואתה כאימפרסריו, כבחור, כלבבי, מנצח על הכל. ובכן, הקרדיולוגיה, כפי שידוע לך, עברה תהליך משמעותי של התפתחות, ויש לנו זכות גדולה לקחת חלק בתהליך הזה. הטכנולוגיה התקדמה בצורה מדהימה, והקרדיולוגיה ההתערבותית, שהיא, אפשר לומר, היא הלב הפועם של המחלקה הקרדיולוגית. ובעצם זה הטיפול שניתן לכל חולה שזקוק להטבה מיידית. אם נביא לדוגמה, למשל, התקף לב. אתה זוכר בוודאי, אנחנו הולכים אחורה בשנים, היו מגיעים בהתקפי לב לבית חולים, נמצאים בטיפול נמרץ כמה ימים טובים, מקבלים טיפול תרופתי ולא זזים מהמיטה. אנחנו היום יודעים שזמן זה חיים, ולכן חולה שעובר התקף לב מועבר מהאמבולנס ישירות לחדר הצנתורים, ומתבצעת פתיחה אקטיבית של העורק, כמובן שהחולה בהכרה, ובעצם משנים את איך אומרים, את הגורל של החולה, ממחלה מאוד קשה, התקף לב, לפתיחה, ובעצם חזרה, וכמובן לשיפור איכות החיים. שיפור איכות החיים ואורך החיים. אז זו קרדיולוגיה התערבותית. המתנה הגדולה שניתנה לנו בעצם זה ללמוד איך לפתוח עורקים של הלב כשהחולה בהכרה, וזה בעצם, גם פה הצנתור עבר התפתחויות מרשימות מאוד, כי הכניסה לגוף הייתה נעשה דרך המפסעה בזמנו, היום ברוב המקרים אנחנו נכנסים לתוך העורק של היד, מאוד נוח לחולה. צנתור בעיקרון זה לא כואב, תמיד מרגיע את החולה ואומר לו שזה כמו לקחת בדיקת דם. ולכן החלק הצנתורי או פתיחה של האורקים של הלב או הסתימות של הלב, זה בעצם הנדבך העיקרי עליו נשענת הקרדיולוגיה ההתערבותית. החלק מהפיתוחים המרשימים, ובאמת אנחנו נמצאים בישראל וזה גאווה מאוד גדולה, כי אנחנו כמרכז רפואי השתתפנו גם צריך בפיתוח. צריך להגיד שאתה הבאת את הדברים האלו לארץ. בוא נאמר, חלקם גם הוקמו בארץ, שזה בעצם פיתוח כחול לבן. אחד הדברים באמת, כשאנחנו מופיעים בציבור, או מופיעים אפילו בקהיליות של רופאים ברחבי העולם,
נותנים כבוד, נותנים כבוד פעם אחת כי הפיתוחים באים. אני חייב כבר בפתיח, כי אנחנו מכירים, אתה באמת, לא אמרתי בפתיח סתם איש יקר עם לב גדול, היה לכם גם שידור טלוויזיוני שהאמריקאים הגדולים לומדים מאיתנו 12,000 רופאים שראו אונליין. נכון. את הדברים שאתם עושים פה, ספר גם לזה, זה מאוד מעניין. נכון, האמריקה הגדולה לוקח זמן להתניע. כשהיא מתניעה, זה הולך מהר. המוטיבציה שלנו יותר גבוהה. המוטיבציה, אנחנו זריזים. כן. א', אנחנו זריזים, וב', ברפואה לא תמיד זריז זה טוב, זה נכון. אבל חלק מהפיתוחים ששינו את המפה של הקרדיולוגיה ההתערבותית, למשל סטנט. אבל השניות היקרות הן מהאימפרוביזציה בחדר הניתוח לפעמים. גם. כן, גם נכון. המצאה של הסטנט הישראלי, בזמנו מה שנקרא ניר סטנט, נעשה בסמוך לבית החולים שערי צדק, עם חברה ישראלית מאוד טובה, ובעצם אנחנו שידרנו לארצות הברית, לכנס מאוד מאוד גדול, שהיו שם מספרים מאוד מרשימים של רופאים, ושידרנו טכנולוגיות ששמעו עליהם בארצות הברית, אבל עדיין לא ראו אותם. אתה יודע, מדברים על אירועים לבביים, ניתן לעשות מה שנקרא preventive? יש סימנים מקדימים שהמאזינים הרבים שלנו יכולים לשים לב ולהגיד, הנה, זה עלול לבוא. יש מה שנקרא, איך אומרים, אתה הולך לפי הספר. כשהולכים לפי הספר, בדרך כלל שמופיע כאב בחזה או לחץ בחזה, במנוחה או במאמץ לראשונה, זה איזשהו סימן שצריך להתייחס אליו ברצינות. צריך גם לומר שלא תמיד הסימפטומים הם לפי הספר, ולעיתים זה יכול להיות אפילו צרבת. אנשים יכולים פתאום לקבל איזשהו התקף ברום הבטן. לעיתים זה כאב שיניים, כמה שזה נשמע מדהים. כאב בלסתות. אבל אם זה משהו שאתה עד שעה לפני כן לא ידעת שזה קיים אצלך, אז הדברים האלה צריכים לשים להם לב. חזה, גרון, גב עליון, בטן עליונה, ו... להודיע למישהו שמשהו לא בסדר. כמובן, יש סימפטומים מלווים, כמו הזעה ובחילה לפעמים, אבל לא תמיד זה הולך באמת לפי הספר. ולכן, אלה דברים מקדימים, וצריך לחפש עזרה רפואית, לא לחכות. ואנחנו מדברים על האגף לקרדיולוגיה התערבותית. בוא תעשה לנו סדר ולמאזינים הרבים שלנו, שאנחנו אומרים קרדיולוגיה התערבותית, למה אנחנו בעצם מתכוונים? טוב, אז דיברנו בקצרה מאוד על הנושא של הסטנטים. הסטנטים עצמם פיתוחים גדולים, שזה בוא נאמר החלק הגדול שאנחנו נמצאים בו. הדבר השני שאנחנו נכנסנו אליו במהלך השנים, שזה לפעמים, אני צובט את עצמי ואומר שזה לא יכול להיות שאנחנו עושים את זה, אבל זה חלק ממש מעשי וממשי אצלנו, זה טיפול במסתמים של הלב, או ב... דברים מבניים של תוך הלב, לא בכלי הדם, אלא במבנה עצמו של הלב, שזה יכול להיות מסתמים, זה יכול להיות למשל חורים בלב עצמו שיש בין ימין לשמאל, או כל מיני דברים מבניים שהיינו עושים אותם בזמנו בניתוח, עדיין עושים אותם בניתוח כמובן בצורה מאוד טובה, אבל לאט לאט אנחנו לומדים לעשות את זה בצנתור. כשאני אומר בצנתור זה מה שאתה מתאר לעצמך, חולה בהכרה, חולה בעצם... הוא כל שלב ושלב. אנחנו קוראים לזה שינה עמוקה. זאת אומרת, יש סוג של הרדמה שאתה לא מרדים את החולה לניתוח, אלא אתה נותן לו לישון, יותר קל גם למצנתר לעבוד בצורה כזו, אבל אנחנו היום מחליפים מסתמים בלב, בעיקר את המסתם הראשי. אני חייב לציין במאמר מוסגר, שהעבודה היא עבודת צוות. מה שנקרא היום צוות הלב. הוא מורכב גם מקולגות של כירורגיית לב אצלנו. זאת אומרת, הרבה מאוד החלטות מתקבלות ביחד, ובסופו של דבר לטובת החולים. המסתם שמושתל, למשל, בעמדה האורטלית, שזה המסתם הגדול של הלב שיוצא מהחדר לתוכיו העורקים, כפי שציינת, דיברנו מקודם, אנחנו, זה שערי צדק, הביא אותו לראשונה למדינת ישראל. אחריות מאוד גדולה, כיוון שזה באמת היה על
הכתפיים שלנו, וחזון מאוד גדול של הנהלת בית החולים, בסופו של דבר. ואתה יודע, אני אוהב להפתיע את האורחים שלי, ונמצא איתנו על הקו מישהו שאתה בטח מכיר, שלנו, אמרתי לך, צוות תחקירנים טוב, ונמצא איתנו יחיאל אמיתי, שלום לך. שלום וברכה. מה שלומך? גם לך וגם לדוקטור אלמגור. תודה רבה. קודם כל הייתי רוצה, אני תמיד אוהב את הסיפורים האישיים, כי אני חושב שהם יכולים להעביר את המסר בצורה הטובה ביותר. בוא ספר לנו בדיוק מה אתה עברת. מה שאני עברתי זה, נראה לי שדוקטור אלמגור דיבר על זה בצורה מקצועית. אני מצאו אצלי שהמסתם, האורטלי, הוא לא תקין. ואז שלחו אותי אל דוקטור אלמגור לעשות צנתור רגיל, פשוט לבדוק את מצב העורקים. ואז הוא עשה לי צנתור בחודש לפני, נקרא לזה ניתוח, כי זה נקרא ניתוח, למרות שזה לא בדיוק ניתוח, אבל זה ניתוח. והוא עשה לי צנתור נטו רגיל למצב העורקים, מחר שהוא מצא אותם נקיים, הוא קיבל החלטה בשיתוף עם הקרדיולוג שלי לבצע מה שהם קוראים טאבי. אני לא יודע מה זה ראשי התיבות של טאבי, אבל הכוונה היא פשוט החלפת המסתם. בוא תגיד לנו מה זה ראשי התיבות. בדיוק, שלום יחיאל, מה שלומך? שלום דוקטור אלמגור. קודם כל הוא מתרגש מאוד דוקטור אלמגור. אני מתרגש, קודם כל לא כדי שידור, כי אני גם הייתי פעם שדר, שידרתי ברדיו 25 שנה בכדורגל, אז אני לא מתרגש. אני מתרגש מהעובדה שאני מדבר עם דוקטור אלמגור בתוכנית כזאת. זה מרגש. ובאמת איך איכות החיים? חזרת לשחק קצת כדורגל? אני לא שיחקתי כדורגל, הייתי שדר ספורט. שידרתי על כדורגל. ואיך האיכות חיים היום לאחר החלפת המסתם? תודה לאל. הכל בסדר. אני עברתי את הביצוע המושלם של החלפת המסתם באמצעות הצנתור שדוקטור אלמגור ביצע. הוא בטח יספר לכם בדיוק את כל התהליך, איך זה הולך, איך זה עובד. ואחרי יומיים, אושפזתי עוד יומיים לאחר מכן בבית חולים, ואחרי יומיים שוחררתי הביתה. ותודה לאל, הכל בסדר. ואנחנו מאחלים לך יחיאל כמובן רפואה שלמה, וגם דוקטור אלמגור רוצה להגיד לך משהו. יחיאל, תזכיר לנו בן כמה אתה? בן 86. כן, אז זה, אבי, זה אחת, שוב, הזכויות הגדולות שלנו. אז אנחנו אומרים עד 120 כ-20. נכון, אז אנחנו מצליחים לטפל באנשים במצב גופני טוב, שבעצם המסתם לא מאפשר להם לחיות, ולהחזיר אותם לחיים ארוכים, כמה שזה נשמע פרזה אולי קצת לא מן העולם הזה, אבל אנחנו מטפלים באנשים מעל 90, הגענו ל-99 כבר, זאת אומרת שיש, כן, זאת אומרת, זה באמת דבר נפלא. יחיאל, אנחנו מאחלים לך רפואה שלמה, ותודה לך. תודה רבה, אני רק רוצה רק לתקן אותך, לא עד 120, להגיד, אלא עד 100 כמו 20. זה מה שאמרנו. שיהיה לך המשך יום נפלא. אין לי שום מגבלות, ותודה לאל, תודות לדוקטור אלמגור. ותודה לך. המשך יום נפלא. תודה רבה לך. תודה לדוקטור אלמגור, ונקרא לזה גם לאלוהים, אה? תודה רבה. מצטרפים. בהחלט צריך להגיד, דוקטור אלמגור, שגם זמני האשפוז פה התקצרו מאוד מאוד. כן. מאז התפתחות כל ההליכים הניתוחיים במיניהם. נכון. אז אנחנו כרגע דיברנו באמת על המסתם האורטלי, ושוב אתה שאלת לפני כן, היופי באמת בקרדיולוגיה התערבותית, שנוצרו יחידות בתוך קרדיולוגיה התערבותית, כמו שאנחנו קוראים סטרקצ'ורל או מבנית. יש לנו היום יחידה שהיא לנושא הזה, לא רק למסתם האורטלי, אנחנו גם הולכים למסתם המיטרלי. רופא שלא נמצא כרגע איתנו, אבל אני חושב שחשוב להזכיר את שמו, דוקטור וולף, הוא המנהל של החלק המבני, וזה דורש מיומנות בלתי רגילה של צוות שלם מסביב. זאת אומרת, אני נזכר גם בימים שעברו, שהמנתח נכנס לחדר ניתוח וכולם עומדים בצד. זה לא קורה שאצלנו נכנס המצנתר לעשות בלי שיש עבודת צוות. אחד תלוי בשני בעצם. סינרגיה מלאה. סינרגיה מלאה, אנשים שמאוד מאוד מיומנים,
ובאמת כששומע חולה שאומר תודה לדוקטר אלמגור, דוקטר אלמגור שמאחוריו עומד מערך שלם ומאפשר... אני עוד אפתיע אותך בהמשך, אני מפתיע. אנחנו למען המאזינים, ויש לנו הרבה מאוד מאזינים, ואנחנו אומרים צהריים טובים למאזינה, בבקשה. שלום לך דוקטור. שלום. אני יש לי שאלה, ככה, יש לנו היסטוריה משפחתית של לב, לגברים שבחבורה שלנו. הייתי רציתי לדעת אם זה גם משהו, זה תורשה גם שעוברת לנשים, או שזה, לנו, לפי הסטטיסטיקה שלנו, זה עבר כרגע רק לגברים. השאלה היא אם זה גם נשים... כן, זו באמת, באמת שאלה מאוד טובה. נשים... בגיל מסוים, בעצם מבחינה סטטיסטית, חולים כמו גברים במחלות לב. הגברים לעתים חולים יותר בגיל צעיר, מכיוון שיש להם מעבר לגורמי סיכון האלה. אנחנו כנראה עושים... לוקחים יותר ללב. פעם אחת, פעם שנייה קרוב לוודאי זה גם אישון, או דרך חיים, או תזונה פחות נכונה. גם מחלות כרוניות הם אפקטים? גם מחלות כרוניות. אבל את צודקת לגבי דרך אגב גנטיקה, וכן צריך לבדוק גם אצל נשים, ודרך אגב בודקים את זה היום גם אצל ילדים, זה פרופיל שומנים. זה אחד הדברים היותר חשובים, לבוא ולהגיד, אם לי יש בעיה גנטית של שומנים או הרכב שומנים בדם. זאת אומרת, טריגליצרידים בדם הם גורמי סיכון. למשל טריגליצרידים, למשל מה שאומרים קולסטרול רע וקולסטרול טוב, וזה נותן לך איזושהי הכוונה לגבי תזונה נכונה למשך החיים. זה נכון גם דרך אגב לגבי נשים, רק שנשים, לשמחתנו, עד גיל מסוים... השאלה אם ניתן למנוע את זה או שהגנטיקה חזקה יותר, אם אתה תעשה את הפריבנטיב, האם זה יעזור, כן או לא? זה, א', זה יעזור. בית שוב, אני חייב להדגיש שנשים מוגנות יותר מגברים כל עוד הם בגיל הפוריות, ולאחר מכן משתוות, וחשוב מאוד מבחינה גנטית לבדוק, כמובן היא סוכרת ויתר לחץ דם, שאר הדברים האלה. אוקיי. תודה רבה למאזינה. בשמחה. מספר הטלפון באולפן 072-322-9494, 072-322-9494, ואנחנו כאן עם דוקטור אורן אלמגור, מנהל האגף לקרדיולוגיה התרבותית במרכז הרפואי שערי צדק, ודיברנו על האגף לפני שהעלנו את המאזינה, בוא תשלים את הנושא. דיברנו באמת על המסתם האורטלי, שבו הבאנו בשורה מאוד גדולה, אני חושב למדינת ישראל, לתושבי מדינת ישראל. עוד דבר שלמדנו, אני חושב, במקום העבודה שאני נמצא בו, שכל מה שאנחנו רוכשים ראשונים, צריך להעביר את זה הלאה. אז אתה לא משאיר את זה אצלך בבית, אלא מעביר הלאה, וזה חלק מה שקרה במסתם האורטלי. אנחנו נכנסנו, זה נכנס לסל הבריאות בעקבות העבודה שנעשתה בשערי צדק, ומכאן נפתחה הדלת לאזרחי מדינת ישראל, שמבחינתנו זה היה הישג בלתי רגיל. לפני כחודשיים, לראשונה בעולם, הושתל או תיקנו מסתם מיטרלי, שזה מסתם בתוך הלב, בין הפרוסדורים לבין העליות בצנתור, זה נעשה שוב על ידי הצוות שלנו בשערי צדק, ומה שאנחנו רואים זה שלאט לאט אנחנו כובשים פסגות חדשות, זה לוקח זמן. אתה גם צריכים להבין שאנחנו לא רק טכנית צריכים להיות מאוד מיומנים, אלא צריכים להראות שלאורך זמן מה שאנחנו עושים מחזיק, לעומת כמובן ניתוחי לב שעושים אותה במשך עשרות שנים. ושאת אומר לאורך זמן אנחנו יכולים להגיד עד 15-20 שנה, או שאני מגזים קצת? בוא נאמר שמקובל כשחירוג מחליף מסתם, נאמר האורטלי, המשך זמן שבודקים את החיים שלו זה בערך 10 שנים. זה בהחלט יפה. את המסתם הראשון בשערי צדק במדינת ישראל השתלנו בשנת 2008, אנחנו בפרק זמן כבר מאוד טוב, 8 שנים. זה אחד המסתמים הראשונים בעולם שהושתלו, ולכן בעצם, בוא נאמר, אנחנו צריכים עוד שנתיים בשביל לבוא ולהגיד, אנחנו שווים, אבל אנחנו מבינים שאנחנו שם. והבטחתי לך שתי הפתעות, הפתעה אחת כבר עשינו, והפתעה השנייה נמצא איתנו לקו ישראל קליין, שלום לך. שלום לישראל קליין, האם הוא איתנו על הקו? כן, אני נמצא על הקו. שלום, אתה שומע אותנו?
כל מילה. בואו ספר לנו את סיפורך האישי, בדיוק מה אתה עברת, ישראל. אני בעשרה ימים האחרונים, אני עברתי טיפול אצל דוקטור אלמגור ביום ראשון. בעשרה ימים הקודמים לו, הרגשתי קשיי נשימה. ועשיתי את הבדיקות, אקו ואקו מעמד, ולא הייתה בלילה להגיע לצנתור. בן כמה אתה? 64. אוקיי. פשוט אני הרגשתי קושי בהליכה, קושי בנשימה, ותוך כדי הצנתור, בפלא, אני יודע, בטיפול של איזה כ-20 דקות, חצי שעה, הרגשתי אדם חדש. היום אני הולך, נושם חופשי. כשאתה אומר הרגשתי אדם חדש, בואו ספר לנו במה זה מתבטא בחיי היום-יום שלך. תראה, אני רב של קהילה פה בשכן לשערי צדק, ביפה נוף. וכל יום הולך לבית הכנסת, נותן שיעורים בבוקר. יש לי גם מפעל לתפילין, אני בעל מפעל, עותר ישראל. היום שלי הוא מלא, אני לא צמצמתי את היום שלי, אבל ההליכה שלי לבית הכנסת, אם קודם הייתי הולך אותה במכה, הייתי צריך לעצר מספר פעמים בדרך. הנשימות היו לי קשות. מה שאני יכול להגיד לך שדוקטור אלמגור מתרגש. בהחלט דיברנו על הסימנים, הנה, הוא פשוט הבחן את עצמו, עשתה מה שנקרא דיאגנוסטיקה עצמית והגיע בזמן. נכון, נכון. שלום ישראל, מה שלומך? בסדר גמור. אני אמרתי לדוקטור אלמגור שהוא שליח של הקדוש ברוך הוא, שהקדוש ברוך הוא נתן לו יכולות וידיים ושכל. לא סתם אמרתי, איש יקר עם לב גדול. ובאמת, יאמר לזכותו שהוא מקיים את המצווה ורפו ירפא, שבעצם הרפואה זה המקצוע שהיהדות רואה אותה כמצווה מיוחדת, הוא מקיים אותה באמת בלב שלם. ובתחושות טובות, חוץ מעצם העבודה עצמה גם היחס שלו לחולים, פשוט אין לי מילים מה להגיד, אם היה לי הייתי מוסיף, אבל לפעמים כל המוסיף גורע. ואנחנו מודים לך ומאחלים לך. אני רוצה לברך אותו שימשיך ויעשה חי. זה בטוח. תודה רבה לך, מר ישראל קלן, שיהיה לך המשך יום נפלא. לכם הרבה הצלחה. תודה, תודה. וטוב שאתם מפרסמים את הדברים. אנחנו משתדלים, לכן אנחנו פה. לשמור על הגוף וגם על הנפש. אתה יודע מה ראשי תיבות של לב? לאט ובטוח. כן. ואנחנו למען המאזינים ואומרים צהריים טובים למאזין, בבקשה. שלום וברכה, צהריים טובים. צהריים טובים, בבקשה. רציתי לשאול גם בנושא של תורשה, אבל דווקא לגברים ולא לנשים. אני בן 40 ואבא שלי קיבל את ההתקף לב הראשון שלו יחסית בגיל צעיר. 48, 50, משהו כזה. כמה אני צריך להיות מודאג מזה, ומה עליי לעשות כדי לשלול כל מיני דברים, ולא, שזה לא יפתיע. בבקשה, דוקטור אלמגור. כן, אני חושב ששלום לך. אני חושב ששוב, זה באמת דבר שצריך להתייחס אליו, איך אומרים, בכבוד ובזהירות. אז כפי שאמרתי מקודם לשאלה קודמת, אתה חייב לעשות מספר בדיקות. בהנחה נאמר שאין גורמי סיכון ברורים כמו מחלת סוכרת, יתר לחץ דם, אז צריך לקחת בחשבון גורמים אחרים. אחד זה עישון, כן או לא, אני לא נכנס כרגע לדברים אישיים, אם אתה מעשן או לא, עישון הוא גורם סיכון מכובד. והדבר השני שבאמת שוב שמסתמן כדבר שניתן לבדוק אותו בקלות, זה פרופיל, זה בדיקות דם, ובעצם פרופיל שומנים מורכב. היום הפרופיל שומנים זה גם לבוא ולהגיד איזה סוג של תת קבוצה בקולסטרול יש לי, ולעיתים אפילו מגיעים למבנה של מולקולה או למבנה של תא של קולסטרול, ודי... די הרבה פעמים אנחנו רואים אנשים צעירים שמגיעים ומספרים על הורים שקיבלו התקף לב בגיל צעיר, ואומרים שאין לי שום גורם סיכון, אבל מסתבר שהקולסטרול הפנימי או הטוב הוא נמוך מאוד. עכשיו, טוב ורע זה קצת מטעה, קולסטרול זה אבן בניין נהדרת לגוף. רק שיש עם יחס לא טוב בין טוב לרע, וזה אתה חייב לבדוק. זה יכול להביא עם השנים שקיעה של שומנים בדם. אתה מדבר על שומנים ואונליין שואלים, האם אתה ממליץ על שימוש באומגה 3? האם יש לזה איזשהו אפקט? אז
בוא נאמר את זה ככה. מעבר לטיפול תרופתי. אז זהו, טיפול תרופתי זה דבר מאוד חשוב. יש את התרופות שנקראים סטטינים או אנטי-קולסטרול, ולכן אם יש בעיה ביחסיות בתוך הדם בין רע לטוב, נהוג להדריך את האנשים כמו האיש הצעיר שאנחנו מדברים איתו עכשיו, זה תזונה נכונה, ובית לקחת תרופות להורדת הקולסטרול הרע. וספציפית לגבי אומגה? כל שאר הדברים אנחנו לא מתנגדים. זאת לבוא ולהגיד, אני אומר לך תיקח את זה, זה יעשה לך כך וכך, זה בעייתי. אין על זה עבודות טובות, אבל אנחנו יודעים שיש חומרים טובים מאוד שעוזרות בבעיות של שומנים, אומגה 3 זה אחד מהם. תודה רבה למאזין, ואנחנו... כן, בבקשה. האם בעצם לפי מה שאתה אומר, מומלץ לעשות את הבדיקות דם ולהתייעץ עם קרדיולוג, או להישאר במסגרת של רופא משפחה, כי לא תמיד רופא משפחה מתייחסים לחששות האלה ברצינות, אז האם כן שייך ללכת לקרדיולוג עם הפרופיל הזה שאתה דיברת עליו, ומה שנקרא או לפעול או להיות רגוע? אם הפרופיל של השעונים לא טוב, ואתה יכול לראות את זה לבד, כי זה יופיע עם קו מתחת לבדיקה. או בצבע אדום. או בצבע אדום. אני חושב שייעוץ קרדיולוגי הוא חשוב, ואני חושב שהרופא משפחה ייתן לך את זה, לא תהיה בעיה. אוקיי. תודה רבה למאזין. מספר הטלפון באולפן 072-322-9494, 072-322-9494, ואנחנו אומרים מאחר צהריים טובים למאזינה הבאה. בבקשה. שלום לכם, צהריים טובים. צהריים טובים. שמי נטלי ורציתי לשאול, נמצא לאבא שלי באקו לב שיש לו קלציום על המסתם, הבנתי שזה נקרא גם קלסיפיקציה בצירות. רציתי לדעת מה זה אומר. שלום, צהריים טובים. שלום. בן כמה אבא? סביבה 60. סביב השישים. סידן או קלסיפיקציה, כמו שאת אומרת, סביב המסתם, כמובן יש ארבעה מסתמים בלב, אז אנחנו צריכים לדעת לגבי איזה מסתם. זה סוג של שקיעה של שומן שלעיתים הופך, בוא נאמר בשפה קצת לא רפואית, לאבנית. זה לא מפריע לתפקוד המסתם, זה דבר שצריך לעקוב אחריו. כשהאבנית מתרבה עם השנים, אז הרי המסתם בנוי מעלים. על העלים קשה יותר לנוע, הם נהיים כבדים יותר, ואז הם נפתחים פחות, וזה מה שנקרא לעתים מצרות של המסתם. אז זה דבר שצריך לעקוב אחריו על ידי רופא מטפל או קרדיולוג, עם בדיקות אקו, וכמובן לפי התחושות של החולה. לא okay. זה לא מסוכן בפני עצמו. הבנתי, זאת אומרת, זה לא יכול לגרום באופן עצמו לאיזושהי מחלה או משהו מסוים. זה עשוי לגרום במשך שנים די רבות. זה קורה, זה דבר איטי. ולכן זה דבר שמצריך מעקב, זה הכל. עכשיו, אני אשמח אם תוכל לחדד לי מה ההבדל בין אירוע לב לאותם שריר הלב. שאלה נהדרת. אותם שריר הלב זה בעצם חסימה מלאה של אחד אורכי הלב ויצירה של צלקת. את יודעת שבלב, ברגע שיש צלקת, אלה תאים שלא מתחדשים לצערנו. ולכן זה אזור בלב שעובד פחות טוב, זה נקרא אוטם שריר הלב. Okay. אירוע לב זה, איך נאמר, זה לעבור עם האוטו באור אדום ושלא קורה לך שום דבר. זו הזערה לפני האוטם שעשוי לקרוא. זאת אומרת שיש לא חסימה מלאה, אלא היצרות קשה, מגיע פחות דם לשריר הלב, הלב נכנס למצוקה, אבל עדיין לא נוצרה צלקת. אז זה אירוע לב. תודה רבה למאזינה. תודה רבה לך, שיהיה לך צהריים טובים. תודה, תודה. מספר הטלפון באולפן 072-322-9494, 072-322-9494. דוקטור אלמגור, אתה יודע, אני בשידורים שלי מדבר על הגן, ראשי תיבות גוף ונפש. עד כמה לפן הרגשי, אנחנו מדינה עם הרבה מאוד לחץ, מה שאנחנו אומרים סטרס, עד כמה באמת אתה רואה קורלציה בין הדברים? אתה יודע, לאחרונה פורסם שאנחנו במקום השני בעולם בזמן החיים של הגברים. במדינה ש... כמות הסטרס פה, כמות הלחץ היא מטורפת, אפשר לומר. יש קורלציה מסוימת, אני מאוד נזהר במה שאני אומר, כאלה דברים שהם לעתים ביטוחים. זה רק בינינו, אתה יכול להיות רגוע. כן. שלחץ עשוי לגרום לאירוע לב.
זאת אומרת הוא הקטליזטור, המאיץ. נכון, לאירוע לב. על מנת לבוא ולהגיד שהוא גורם לכך שאתה תפתח מחלת לב, הקורלציה היא לא כל כך טובה בשלב הזה, אלא אם כן אתה יכול לבוא ולהגיד, תשמע, אני בלחץ כל היום ואני אוכל כל הזמן שוקולד. זאת אומרת, השמנה גורמת, יכולה לגרום לבעיות לב. האם השמנה היא כתוצאה מלחץ? שוב, זה לא התוכנית ואני לא האיש המתאים לדבר על זה. אבל כעיקרון... אתה יודע, אנחנו נוהגים לומר, לקחת ללב, עד כמה יש לזה באמת המשמעות. כן, תראה, כזה, זה נפלאות התבונה, נפלאות החיים הלב. באמת, זה דבר כל כך מופלא שאתה... כל דבר משוייך באהבה ובשנאה ובמה שיש בנפש ללב. בסך הכל, לקחת ללב זה טוב. זה לא דבר שמזיק. צריך לשמור באמת על אירועים, לא להיכנס לסטרס יותר מדי. תן למישהו אחר להתרגז. למרות שאני לא מיישם את זה תמיד על עצמי. למרות שצריך להגיד שיש רגע שיש לגיטימציה גם לכעס. נכון. אבל אסור לנו לתת לכעס לנהל אותנו, זה בטוח. יש לנו גם הרבה מאוד שאלות ב-SMS, שואלת המאזינה במיפוי מוגה, יצא שהלב שלי עובד על 35% ובאקו יצא 30%, איך זה יכול להיות? היא שואלת. התשובה היא מאוד פשוטה, א', כאין 100%, ובעצם לב תקין זה משהו בסביבות 50%, זה מספר שאנחנו משתמשים בו לבוא ולהגיד, אם הלב עובד תקין זה בערך 50-55%, זה לא מ-100%, זה מ-55%, אז לכן אם יצא 30-35%, אנחנו בעצם באותו מספר. שאלה נוספת, אני בת 42, ומרגישה מצוין, בצבא גילו לי באקו לב צניחה של המסתם המיטרלי שדיברנו עליו, ובאקו האחרון הכל תקין, האם יכול להיות שעבר לי? זה לא נראה. זהו, צניחה של המסתם המיטרלי זה דבר שמוצאים אותו יותר ויותר, בעיקר בגלל שעושים בדיקות מקיפות יותר, וגם אצל אנשים צעירים, אז למשל מתגייסים לצבא. אז הצניחה של המסתם המיטרלי זה לא דבר נדיר, זה דבר די שכיח. השאלה מה המשמעות של זה, זה לעתים נעלם, ולעיתים חוזר, זה דבר שדורש מעקב. אבל זה once and forever. נכון, נכון, יש את זה. השאלה מה המשמעות לפעילות הלב או למסתם, אם יש צניחה של המסתם, זה דבר שהוא דורש רק מעקב, וזה שנים, שנים ארוכות, אם בכלל זה מפריע לפעילות הלב. ידידי יקר, דוקטור אלמגור, יש לנו חוב בתחנה, וקוראים לו חוב לדבר המפרסם, ואנו עוברים לדבר המפרסם. אתם בשעה בריאה כאן בגלי ישראל, ואני שוב שמח לומר צהריים טובים לדוקטור ירון אלמגור, מנהל האגף לקרדיולוגיה התערבותית במרכז הרפואי שערי צדק. שוב שלום. שלום, שלום. דיברנו על הרבה מאוד דברים, אבל הפרעות קצב חשוב מאוד. ללא ספק. זה, אני חושב, אחד הנדבכים שוב שעולים במסגרת הקרדיולוגיה התערבותית, נקרא לזה. כל הטיפול בהפרעות קצב, שהוא הפך גם הוא מטיפול תרופתי בלבד לטיפול התערבותי. אני אסביר את עצמי, ישנם הפרעות קצב ככל שהגיל גם מתקדם, חלק מהחולים בטח ישמעו את זה ויבינו על מה אני מדבר, זה פרפור פוסדורים, זו הפרעה שמאפשרת לחיות, אבל לא נעים לחיות איתה. הקצב של הלב לא סביר. אונליין מאזינה שהיא בת כ-80, היא שואלת אם יש קשר לזה שהייתה מדלקת רוד, באמת היה לה פרפור פרוסדורים. כן, כן, יכול להיות. הקצב הלב, שוב אתם, יש התכווצות הלב, ומה שמפעיל את התכווצות הלב זה פעילות חשמלית. ולעיתים הפעילות חשמלית מתבלבלת קצת, ועל המנת להחזיר אותה, בוא נאמר למוטב, נעשות היום פעולות של צינטור, על מנת לבלום את ההתפשטות של הקצב הלא סדיר. ניתן באופן מדויק להיכנס ללב מצד ימין הפעם, אנחנו הרבה פעמים נכנסים מצד שמאל בצנתור, למפות באופן מדויק איפה נמצאת ההפרעת קצב, זה איזשהו מעגל שפתאום מפריע, כמו חשמל שהולך במעגל. קורצ'וס, כמו שאנחנו אומרים. נכון, ולצרוב אותו, או בחום או בקור. זאת אומרת, ישנם כמה אפשרויות. וזה ששוב, נעשה בחדר הצנתורים, יש לנו חדר צנתורים עם צוות שהוא מיועד, צוות מאוד מיומן רק לדברים האלה, והטיפול בחולים האלה הוא טיפול מאוד מוצלח.
יש לנו גם הרבה מאוד שאלות. שואלת המאזינה, אני בריאון בשבוע 20, הרופא מצא אצלי אפשה בלב ושלח אותי לאקו לב, האם זה מסוכן? קודם כל צריך לראות האקו לב. אני חושב שהממצא של לשלוח מישהו שיש לו אפשה בלב, בעיקר אישה צעירה שרוצה להיכנס להיריון, זה חשוב מאוד. ולפי הממצאים של האקו, ניתן אז יהיה להגיד, כמובן, לחולה או לחולה, האם זה מסוכן להיכנס להיריון, האם ההיריון מצריך השגחה יותר גדולה, אבל באופן כללי, אפשה יכולה להיות אפשה שהיא באמת לא דבר שתפריע להיריון, ורק צריך מעקב. שאלה נוספת, המאזין שואל, גילו לו אנגינה פקטוריס, בוא תסביר מה זה. ובכן, אנגינה פקטוריס, פשוט בלטינית, זה תורכת חזה, ותורכת חזה זה ביטוי יכול להיות לעצרות באחד הערוקים של הלב, כפי שדיברנו מקודם, כשמישהו שיש לו איזושהי יצירות שהיא משמעותית, ואתה מתאמץ, או הולך ברגל בעלייה, או עולה במדרגות, ופתאום אתה מרגיש איזושהי תחושה בחזה, מה שנקרא תעוקה, וזה אנגינה פקטוריס. שאלה שאתה תאהב, האם אפשר לעשות צנתור ובלון לאחר ניתוח מעקפים? התשובה היא כן, והיא חשובה, מכיוון ששוב, ניתוח מעקפים היא פעולה מאוד מוצלחת בחולים מתאימים, אבל גם המעקפים לא מרזיקים לעד, וחשוב מאוד, איך נאמר את זה במילה פשוטה, לתחזק את המעקפים. ולכן ניתן להיכנס למעקפים, ניתן לפתוח אותם עם בלון, וכמובן לשים סטנט או מה שאנחנו קוראים רשת. אנחנו כמובן נתנצל בפני המאזינים הרבים שלא יצליחו לעלות לשידור, כי יש לנו הרבה מאוד לחץ. שאלה נוספת, אני לוקח כדורי קרדילוק פעמיים ביום, כדור של 5 מיליגרם, בגלל דופק לא סדיר, דיברנו על אותו פרפור פרוסדורים, אני מבצע מעקב בדיקה של לחץ דם ודופק, הבוקר ביצעתי בדיקה והמכשיר הראה לי דופק מתחת ל-40, חזרתי על הבדיקה ושוב הראה לי מתחת ל-40, מה עושים? ובכן, 40 זה קצת נמוך, אבל השאלה איך אתה מרגיש ב-40. יש אנשים שעם דופק נמוך מרגישים טוב, יש כאלה שעם דופק נמוך מרגישים לטוב. אז התשובה היא, במידה והדופק הרגיל הסדיר נמצא בסביבות ה-60-70, הקרדילוג הרי מוריד את הדופק, אם הוא יורד ל-40 ואתה לא מרגיש טוב, אני הייתי מציע קודם כל לדלג על המנה הבאה, לא לקחת את הכדור השני, כדופק נמוך מדי הוא לא טוב, ולפנות לעזרה של רופא או חדר מיון, במידה והתחושה לא טובה. דיברנו על התסמונת המטבולית, מאזינה בת 56, סובלת מלחץ דם, סוכרת ושומנים בדם, בבדיקת אקו לב ישנה הגדלה במחיצה הבין חדרית, 11 מילימטר, האם עליי לעשות בדיקות נוספות ולמה להתייחס, היא שואלת. בכל לב שעומד תחת מעמסה, השריר מתאבא קצת, ולכן המחיצה מתאבא, וזה דבר שרואים בחולים עם יתר לחץ דם. לאור הגורמי סיכון שמוצגים פה, 3 גורמי סיכון עיקריים מתוך 5 הראשיים, הדבר היחידי זה מעקב באמת, מעקב של אקו, ומבחן מאמץ על מנת להבין כן או לא, אנחנו נמצאים באיזשהו מקום שמצריך לתת את הדעת לדברים אחרים. ושוב אני רוצה להתנצל בפני המאזינים הרבים, המרכזייה פשוט קרסה השיחות, וכמובן אתה תבוא שוב לביקור ונוכל לנות על עוד שאלות, יש לנו אבל הרבה מאוד שאלות ב-SMS, אני בן 40 ללא עבר רפואי מיוחד, רופא המשפחה שלח אותי לעשות בדיקת אקו לב ואולטר, 48 שעות, עקב ריבוי מקרים לאחרונה של פעימות מוקדמות. רציתי לברר מה פשר המושג פעימות מוקדמות וממה הן יכולות לנבוע. ובכן, פעימות מוקדמות הן לא תמיד רעות, זה איזשהו, איך נאמר, הלב מיישר קו. שוב, אני נזהר מאוד מכוון שצריך לראות את המבחן, את האולטר עצמו, זה פשוט, הרי הלב, החשמל עובד באופן סדיר לחלוטין, אני רק רוצה לסבר את האוזן, הלב פועם 100,000 פעם. ביממה, זאת אומרת, זה מספר עצום, ולעיתים באמת יש איזשהו הקדמה בפעימה של לב, זה מה שנקרא פעימה מוקדמת, או חולים אומרים חסרה לפעימה. שוב, יכול להיות דבר בניגני לחלוטין, ולא צריך לעשות איתו שום דבר, אבל את האולטר צריך לראות קרדיולוג, ומשם להמשיך. ואנחנו 40 שניות לפני סיום, המסר האישי שלך, בבקשה. אופטימיות, יחס לחולים, מענה מהיר
לבעיות של חולים שמגיעים, כמו שדיברנו על התקפי לב, ושמירה, שמירה, שמירה. וכמו שאמרתי, ראשי תיבות של הלב, לעשות דברים לאט ובטוח. נכון מאוד. היה לי עונג לארח אותך, דוקטור ירון אלמגור, מנהל האגף לקרדיולוגיה התערבותית במרכז הרפואי שערי צדק. תודה לך על שבאת לביקור. תודה לכם, נהניתי מאוד. תודה. תודה גם לצוות שאיתי, טכנאי שידור המאסטר נריה וייס, מפיקה ראשית תורני תור. אני מאחל לכם סוף שבוע נעים ושבת שלום, וזכרו, העיקר הבריאות. עד כאן דוקטור אבי יעקובוביץ'.